מאות אלפי בני משפחותיהם של חולי אלצהיימר בישראל מחפשים מזור, מחפשים תרופה עבור האהוב שלהם שנדמה שאבד באיזה עולם משלו. האם יש תרופות כאלה ואילו תרופות נמצאות בפיתוח? אנחנו רוצים לבדוק עם הנוירולוג פרופסור עמוס קורצ'ין, שהוא יושב ראש המועצה המדעית של עמותת האלצהיימר בישראל. שלום לך. שלום שירה. הבעיה של חולי מה אלצהיימר... מה שיטות הטיפול הנפוצות באלצהיימר? הבעיה של חולי אלצהיימר היא בעיה חשובה מאוד, אבל לא צריך לשכוח, ואת הזכרת את המטפלים בהם, את הסועדים אותם. בני הזוג של חולי אלצהיימר נושאים בעול כבד מאוד, וצריך לזכור שגם הם אינם צעירים, גם הם הרבה פעמים אינם בריאים, ואי אפשר להטיל עליהם את מלוא המעמסה. זה מה שקורה למרבית הצער בחברה שלנו, שאין בה מיגון מספיק טוב לקשישים בכלל, ואלה שנושאים בעול במקרה הזה יכולים להישבר, ואז כל המערכת מתמוטטת. לגבי הטיפול... אבל האם יש היום שיטות טיפול מסוימות לאלצהיימר? כן, יש טיפולים תרופתיים למחלת אלצהיימר, אלה הם טיפולים שיכולים להבריא את החולה, הם יכולים לעזור באופן חלקי. העזרה החלקית הזאת היא גם כן חשובה, כי אם אנחנו דוחים את האשפוז הסיעודי של חולי אלצהיימר בחצי שנה, וחצי שנה לאדם צעיר איננו הרבה, אבל לבן אדם שתוחלת החיים שלו היא רק שנים בודדות, נגיד 5 שנים, אז זה 10% מהזמן שיש לו עוד להיות בחיק המשפחה בביתו, זה דבר שהוא מאוד חשוב. כך שגם הטיפולים הלא מאוד יעילים שיש בידינו הם חשובים ביותר. יש שתי קבוצות של תרופות שנמצאות היום בשימוש ומאושרות לטיפול בחולי אלצהיימר בארץ. קבוצה אחת נקראת חוסמי חולין אסטרז. אלה תרופות שמיועדות להגביר את הריכוז במוח של חומר בשם אצטיל חולין, חומר שהוא חשוב לזיכרון, והחומר הזה הולך ועובד בחולי אלצהיימר, והתרופות האלו מגבירות את הריכוז שלו, וכך עוזרות. יש 3 תרופות כאלו בארץ, ושלושתן פחות או יותר דומות. לאחת זאת מהן יש יתרונות מסוימים, אפשר לקחת אותם רק פעם אחת ביום, ולא יותר. יש כאלה שאפשר לקחת אותם ולשים אותם במדבקות, במקום בכדורים, וזה גם עוזר לאנשים שצריכים לקחת תרופות מרובות במיוחד, או אנשים שלא מסתדרים עם תרופות דרך הפה. יש לכן אפשרות לשחק בין התרופות ולהתאים לכל חולה את התרופה המתאימה לו. תרופה אחרת נקראת תרופה בשם ממנטין, שהיא פועלת במנגנון שונה, וגם היא עוזרת, ולעיתים קרובות נותנים לחולים את השילוב של שתי התרופות האלה. האם בעידן מדעי כל כך מתקדם, שבו נערכים מחקרים בתאי גזע עובריים, יש תקווה גם לחולי אלצהיימר ש... מספרם מתרבה, מה שיכול אולי לתת אינטרס לחברות התרופות לפתח תרופה של ממש? האתגר הוא אתגר גדול, וחברות התרופות מנסות לעמוד בו ומנסות להגיע לפריצת דרך. בינתיים אין בידינו פריצת דרך כזאת, ואינני אופטימי שהדבר הזה יהיה במשך השנה, שנתיים הקרובות, אבל יש השקעה עצומה, גם אינטלקטואלית וגם כספית, במטרה לפתח תרופות כאלו שתוכלנה לפתור את הבעיה באופן מלא. אז אנחנו מאוד מקווים, אנחנו משתדל לעשות את הדבר הזה, מנסים גם להבין יותר את המנגנונים של המחלה ולדעת איפה אנחנו יכולים להתערב. כל הדברים האלה הם עדיין בחזקת מוקדם, והטיפול שהזכרת בשביל, למשל טיפול בתאי גזע, הוא בשלב הזה סיינס פיקשן. שז'ול ורן כתב על הצוללות, וגם היה סיינס פיקשן. אם אז היית מראיינת אותו והיית שואלת אותו אם אפשר להגיע מתחת למים ממקום א' לב', הוא היה צוחק עלייך, אבל הנה זה התממש. אז אנחנו מאוד מקווים שגם הסיינס פיקשן הזה יהפוך מפיקציה למשהו אמיתי וקרוב במהרה. חוץ מאשר הטיפולים האלה ש... אני מקווה שהרעיון הבא שלנו יהפוך להיות, שכותרת הרעיון הבא שלנו תהיה התרופה לאלצהיימר.
תאי גזע עוברים. תודה רבה לך, פרופסור קורצ'ין. תודה לך, כל טוב.